טוב, צהריים טובים רבותיי, חג שמח, חבר ירושלים שמח. אנחנו מדברים היום על נושא קצת פחות שמח מהיום הזה, שנדבר על איסורים בעולם הזה, על מה ולמה מגיעים לאיסורים, על מה ולמה הסיבות שבגינן יכולים להגיע איסורים בצער וצרות על האדם. אז אני רוצה להתחיל קודם כל בסיפור. לפני קצת פחות משלוש שנים, עוד מעט שלוש שנים, בחודש אלול שנת תשע"ב, אירע אסון כבד באשדוד. בחור צעיר בן 20, בשם יוני בן ישי, זכרו לברכה, היה חייל בגולני, גדוד 51, תלמיד בישיבת תיכונית נווה הרצוג, שעבר לפני שהיה חייל. היה באימון בגולן, ביחד עם חטיבת גולני ועם כוחות שריון, ובמהלך התרגיל שארך כמה ימים, אירע אסון כבד כאשר יוני ואחד המפקדים שלו הלכו לישון באחד השבילים בשטח, לפי כנראה שהיה שם בעיה בתוך שרשרת הפיקוד, שהודיעו להם שהם יכולים לישון שם, היה טעות, והמקום הזה היה אסור בשינה, מבחינת צירי תנועה. ולצערנו הרב, תוך כדי שהם ישנו, הגיע טנק והם לא שמו לב שהטנק לא ראה שהם יושנים שם, הם לא שמעו את הטנק וקרה אסון כבד כאשר יוני בעצם נפגע קשות מהטנק, מצב אנוש, נפגע בראש. במשך מספר ימים כל הקרובים שלו, המכרים, החברים ניסו להתפעל עליו שאולי הקדוש ברוך הוא ירחם עליו ויוציא אותו מהצרה ואולי יחזיר אותו לחיים, היה מצבו מוגדר כאנוש. היה מאושפז בבית חולים רמב״ם, אבל לצערנו הרב, לאחר כמה ימים כולם קיבלו את ההודעה שהוא נפטר, אבל היה נפטר באשדוד, ולצערנו יוני בן נבע, שיהיה גם השיעור לעילוי נשמתו, נפטר. למה אני מתחיל בסיפור הזה? כי באותו שבוע אני הייתי באשדוד ויש הרבה קרובי משפחה שהכירו את יוני. אז בערב שבת של אותו שבוע, יוני נפטר ביום חמישי, כמדומני, אז בערב שבת, אחד מהקרובי משפחה שלי, שהוא חבר טוב מאוד שלו, הוא בא אליי ואמר לי, תגיד לי, כי בכל זאת אני נציג הדת, אז הוא אמר לי, תגיד לי, למה אלוקים עשה כזה צרה? כאילו, מה, היה כזה רשע? בחור בן 20, מה עשה הבחור? תגיד לי, איזה עבירות הוא עשה שעליו מגיע כזה עונש בחור בן 20? צריך לגמור את החיים שלו, כשטנק עולה עליו, והמשפחה שלו מסכנה, ההורים מסכנים, אחים, אחיות, על מה? ואני עניתי לו מה שהייתי באותו שבת, דיברתי איתו קצת, דברים שידעתי, אבל השאלה מאוד מאוד הכאיבה לי, ואמרתי, אני חייב באמת לברר באמת, למה הקדוש ברוך הוא, למה יש צער בעולם, למה הקדוש ברוך הוא מביא עלינו צער לפעמים, הרי כל אחד עובר פחות או יותר לפעמים צרות גדולות יותר, דברים קטנים או גדולים, והדברים האלה מאוד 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 דוגעים לנו. לכן התחלתי לברר מה זה את הנושא החשוב הזה, ובעזרת השם נעסוק היום באמת בשיעור. אני רוצה בעצם לעסוק בשתי דברים מרכזיים. קודם כל לסכם ונעבור על מה הסיבות שבגללם יכול להיות איסורים על אדם, מה הסיבות, ואחרי זה שנבין מה הסיבות, נבין מה צריך לעשות עם זה. אנחנו לא מדברים פה עכשיו, אף אחד לא הולך לצאת מהשיעור הזה עורך דין, עורך חשבון של ריבונו של עולם, התחיל לחלק אנשים ציונים בדרכים, למה יש להם איסורים. אנחנו הולכים לעבור באופן כללי, למה יכול להיות שבן אדם מגיע לו איסורים, שקודם כל נדע מבחינה אמונית, מבחינה הבנתית, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. שקודם כל יהיה לנו לפחות טווח, שאנחנו נדע מה בטוח זה קשור, כי יש היום הרבה שמועות ברחובות, ואנשים ממציאים שטויות, אנשים אומרים איזה בגלל זה, כל אחד חושב שהוא מבין בכלל בדרכי הנהגת השם, בלי שהוא יודע, בלי שהוא פתח פעם ספרים, בלי שהוא יודע באמת מה הדרכים של הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, אז קודם כל ידע מה בטוח זה לא. מה זה בטוח זה דברים לא נכונים, ידע מה מוגדר בתור יכול להיות שזה כן, ואז ידע איך עובדים עם מה שיכול להיות שמגיע בגללם האיסורים. אז נתחיל, אני אגיד עוד הקדמה קצרה. אני לא הולך להעריך בדיוק, זה גם נושא חשוב שאני לא בדיוק מעריך בו, אבל מה זה מוגדר בתור איסורים שמביא הקדוש ברוך הוא? יש הרבה הרבה דברים שאנשים מביאים על עצמם, הקדוש ברוך הוא בכלל לא קשור לזה. כתוב בספר קהלת, איוולת אדם תצלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. אדם מעשן כל החיים, מגיע לגיל 70, רואים שיש לו בעיות חמורות בדרכי הנשימה, בריאות, והוא צועק איזה איסורים הקדוש ברוך הוא הביא לי. הקדוש ברוך הוא לא הביא לך שום איסורים,
אתה יודע את עצמך, תתמודד עם עצמך. זה לא יסורים שמודרים בתור יסורים של ידי הקב"ה. אדם שלא יודע להתנהג עם אשתו ורב איתה כל היום, ובגלל זה לא שלום בית, אז הוא לא יכול להגיד, יש לי יסורים מהקב"ה, אני צריך לתקן את התקן, האישה שלי זה התיקון שלי. היא לא התיקון שלך, פטנט כאנסיבי. האישה שלי זה התיקון שלי. אני מכיר איזה משפחה, מריבות, יש לנו מריבות לא נורמליות, ובין ה... בקיצור, משפחה שאני מכיר, ורבו החתן וחמיב, ממש דיבורים, אז החתן ייקח את הכלה, ברח את החוץ לארץ, ואז חמיב אומר לי, יום אחד אומר לי, כן, הבת שלי, שזה הכלה בעצם, היא הבת שלו, היא צדיקה, היא צריכה לבאר ניצוצות, ככה הוא אמר לי, היא צריכה לבאר ניצוצי הטומאה, ואותו בחור שהוא יראה שהוא כאילו אדם שפעם חשבו שהוא צדיק, וזה, היא עכשיו תבאר לכולם שהוא בעצם הוא רשע גדול, והיא מבאר את הסית רעך, אז כמובן שכל הדברים האלה, הם שטויות, ואדם צריך לקחת קודם כל אחריות על עצמו, קודם כל אחריות על החיים שלו, לדעת שמה שבתחום החיים, שבתחום הדברים הנורמליים שאדם צריך להשתדל ולעשות, אז הוא אחראי על זה, ולא יזרוק את זה לקרוא לזה. עכשיו, אני לא בדיוק להתחיל להיכנס מה ההגדרות שכן נחשב איסורים שכאילו מגיעים לקרוא לזה ברוך הוא, ומה מוגדר בתור דברים שאדם מביא על עצמו, אבל נגיד שאנחנו יודעים מה זה האיסורים שהקרוא לזה ברוך הוא מביא, ועכשיו נתחיל בעזרת השם לברר למה הקרוא לזה ברוך הוא מביא על איסורים. ברוך אתה, אדוני, העולם של כל יום יבוא. טוב, אז... אני אגיד שבאופן כללי יש שלוש סיבות מרכזיות שיש איסורים על רוב בני האדם, ואחרי זה נראה בקצרה מאוד, אני אגיד איזה דף אחד, מצגת אחת, של איסורים שבאים הצדיקים, זה סוג אחר, בגלל שאנחנו לא שם, אז אני לא התחלתי רק בזה. אז הסוג הראשון זה איסורים שנקרא להם כחלק מתפקיד הנשמה. בוא נראה, הגמרא אומרת ככה, בסרט שבת דף קב"ו, רבי חנינא אומר מזל מפקים, מזל מעשיר ויש מזל לישראל. רבי יוחנן אמר אין מזל לישראל, ואז רבי יוחנן התעמד, ואמר רבי יוחנן מניין של מזל לישראל, שנאמר כה אמר השם, אל דרך הגויים אל תלמדו, מאותת השמיים אל תחתו, כי החלטו הגויים מהמה, הם החלטו ולא ישראל. אז אנחנו נאמר שיש מחלוקת האם יש מזל לישראל, כלומר האם באופן כללי המזל גורם שאדם יהיה עשיר או יהיה עני, או שתלוי רק המעשים שלו. אבל מוסכם לכולם שגם רבי חנינא שאמר מזל מפקים מזל מעשיר, אז סליחה, שגם רבי יוחנן שאמר שאין מזל לישראל, זאת אומרת שאפשר לבטל את המזל. אבל בכל כללי יש מזל, הקדוש ברוך הוא גזר כל אחד עם מי העשיר עם מי העני, כתוב את הספר תדע שהעטיפה של הרעיון נוצרת, הקדוש ברוך הוא קובע עם מי העשיר עם מי העני, עם האיסורים, עם חולה בריא. רק שרבי יוחנן אומר שאפשר להתפלל ולבטל את האיסורים. עכשיו בוא נראה תוספות חשוב, אומר התוספות, עד אמר רבא בשלם מועד קטן בא נחי ומזון אליו יזכו אותה תלגה מילתא, אלא במזל לאתנה מילתא, מכל מקום על ידי זכות גדול משתנה. אומר, נכון שרבא אמר שבנים, שזה האם לאדם יהיה ילדים, בשנות החיים שלו במזונות, לא תלוי בזכויות של מצוות ושל מעשים טובים, אלא במזל, אז לכאורה סותר את רבי יוחנן שאמר שאנחנו יכולים לבטל את המזל, הוא אומר לא. באמת יש מזל, הכוונה היא, גם הכוונה של רבא וגם של רבי יוחנן, שאפשר לבטל את זה על ידי זכות גדול, דברים שנגזרו על האדם. עכשיו פה תראו מה אומר דבר חשוב. אבל פעמים אומר התוספות שאין המזל משתנה, כדי אמר ברמות וכולי. אומר התוספות, יש פעמים שתעשה כמה שאתה רוצה מצוות, פעלי השם בוקר עד ערב, ולא משנה, נגזר עליך חס וחלילה להיות חולה, להיות אדם בר ייסורים, ואתה תהיה בר ייסורים, לא משנה שום דבר. נגזר עליך להיות עני. לא משנה מה אתה תעשה, אתה תישאר עני וזהו. גם תתפלל, גם תעשה מעשים טובים, גם תשתדל באופן גשמי. מה שאתה רוצה, לא ישנה המזל שלך. ולמה? מה ההבדל בין אנשים שיכולים לשנות את המזל על ידי תפילה, לבין אנשים שהאיסורים יישארו אצלהם ולא ישנו את המזל? אז בואו נראה קודם כל סיפור. רגע, מה זה זכר? מה? זכר? עכשיו מה? לא, עכשיו זה מדובר לגבי שנות החיים של בן אדם, מסכת יבמות. כמו אומרת שיש... שאם אדם עושים, שיש דברים שלא קשורים למעשים טובים שם. אלא יש איזו זכות כלשהי, ואני לא מקווה, יש איזו זכות שאם אדם יש לו אותה, הוא יחיה יותר מאשר אדם אחר. אבל זה לא קשור למעשים טובים. עכשיו בואו נראה סיפור על תנא גדול וקדוש, תנא שהיה אדם כמובן גדול וקדוש, ותראו מה הגמרא מספרת עליו. רבי עזר בן פדת. דחיקה לבינתא טובא, היה, לא היה לו שקל בכיס אף פעם, היה דחוק כל הזמן בחיים שלו.
אבל מילתא ולא אבל להבין איזה מטעם. אז עכשיו הלכנו אחד להקיס דם. כידוע זה חלק בדרכי הרפואה שהיו אז, להחליק קצת את הדם ולמענן אותו. ולא לא לאכול מה כלום, אחרי זה דם שהוא עושה פה בא מגן דוד ועושים תרומת דם עם חטרופית. אז עכשיו לא היה, אז... אז לא היה כלום, אז מה היה לו? שקל ברה לתומה, לקח בן של שום קטן, וזה נשאר לו לאכול, שום, איזה חתיכת שום כזאתי. שאלתי לפומה, חלש לי בני, בקיצור התעלף. כן, אז הוא רבן נשארו לבה, הלכו רבן לבקר אותו, אז זהו דקרה באחי, ראו תוכל שהוא מתעלף, שהוא בוכה ומחייך ונפל פצוציתא דלורה מהפוטה, הוא ראו שהוא בוכה, צוחק, ואחרי זה יוצא ניצוץ מהמצח. כי התער, התעורר רבי עזר בן פדת, אמרו לו, מה הייתה רק הבכיר בחייו? מה ראית שם שבכית בחייו? אמר לו, סיפר להם, אני אבא עתיד עם הקדוש ברוך הוא, עכשיו דיברתי עם הקדוש ברוך הוא. ואמר לי, עד מתי יצטער בעלמא? אמרתי לו, ריבונו של עולם, כמה צער יסובל, עד מתי זה ייגמר הצער הזה? אמר לי, עזר בני, ניחא לך דאבחי לעלמא מרשע? אפשר למית ילדת ושארת למזוני. אמר לי, קדוש ברוך הוא, אתה רוצה שאני אהפוך את העולם מתחייתו, ואז יש סיכוי שאתה תיוולד בזמן שיהיה ראוי שיהיה לך מזונות. אמר לי, חבר כולי, אי, אפשר? אמרתי לו, מה, גם כולי, כי אתה אומר לי, גם נהפוך את העולם וגם אז רק אפשר, אולי? כן, אמר לי, טוב, זה שאלה, קדוש ברוך הוא לא עולה לו תשובה. אחרי זה שאל אותו רבי עזר, אמר לי, אמרתי לו, דחי יתפה או דחי ענה? אני כבר שאל אותו, הוא כבר, כאילו, הוא כבר חי את רוב החיים, או שנשאר לו את רוב החיים לחיות, רוצה לשאול האם יש עוד הרבה שנים שהוא יחיה ככה בצער. אמר לו דחי, אמר לו כבר עבדת את רוב החיים שלך. בקיצור, אז אמר לי קמר, אמר לו, טוב, אם כן, אם נשאר לו קצת, אני לא רוצה שתהפוך את העולם. אמר לי, בעי אגרא, אמר לו, ברוך הוא, בזכות שהסכמת להישאר לך במצב הזה, שאני צריך להפוך את העולם בהתחלה, כן, בעי אגרא, וזה שכר שאמרת, לא בעינה, ראינה לך לעלמא דעתת לזרין, העבדת דמי שלך לפרסמון, וכולי, טוב, ממשיך פה הסיפור, וזה גם פחות נוגע אליו. בקיצור, מה שאני רוצה לראות מפה, הקדוש ברוך הוא הודיע לרבי עזר, חד וחלק, לא משנה איזה מעשים טובים אתה תעשה בעולם הזה, לא משנה כמה תפילות, כמה טעניות, כמה מעשים טובים, כמה זיכוי רבים, אתה תישאר עני עד סוף החיים שלך. אם אתה רוצה להיות עשיר אולי, זה רק אם נהפוך את העולם מתחילתו. אז מה, מה, מה זה, מה זה הסיפור הזה, למה? אז יש לנו ברוך השם את הרמח"ל, שהרמח"ל יש לו ספר שלם נקרא דעת תבונות, שבו הוא עוסק הרבה הרבה בענייני הצער והאיסורים והענקת השם בעולם. אז פה זה נמצא אצלכם נראה לי מקור אחד. שתיים. אז בכבוד, שיכול לקרוס, תגיעו, הייתי קראתה. איפה? שתיים. ואומנם, בגלל את כל הברינה, חלק אותו האדון ברוך הוא בין כל הנשמות אשר עשה לעבדו. לפי מה שידע להיות הגון לכל אחד מהן, לפי העניין שברא אותן, שהוא דבר נהנה מאוד מאוד, ולא הושג משום נביא וחוזה. כי כל זה נכלל בטעמי הגזרות שזכרנו שהם נעלמים מן הנבראים ולא יוודאו לנו אלא התולדות. ונמצא שיש אדם שהגיע לו מצד שורש עניינו להיות מושפע ורבוי השפעה שהוא אחד מן הדרכים שבהם נשלמת הבריאה כמו שביארנו. ויש אדם שהגיע לו מצד שורש עניינו להיות מושפע במימות ההשפעה שהיא הדרך השני המצטרך להשלמת הבריאה. ואין כאן טעם מצד מעשה בני האדם ההם, אלא מצד מה שמגיע להם לפי מה שחילק האדם ברוך הוא, תיקון הבריאה בין הנבראים. כי זה תיקון לזה וזה תיקון לזה, כל אחד לפי דרכו. כן, עכשיו אני אדלג אני אקרא פה, ובואו נדלג את שלוש שורות, ואומנם לך ההנהגה הזאת, שהוא מדבר עדיין אותה הנהגה, שאינה פונה לזכות והחובה, ויש בכל לא מתייחס לזכות והחובה של הבן אדם, אלא פנייתה למה שמצטרף להשלמת הבריאה לפי מהותה, קראו החכמים ז"ל מזל, יען אין עניין אלא גזירה. בעניין גם בבחירת האדם ובזכותו. אז אומר פה הרמח"ל, יסוד חשוב מאוד. אומר הרמח"ל, תראו, הקדוש ברוך הוא רצה לברוא עולם, עכשיו הוא מתייחס רק בתוך עם ישראל, לא מתייחס עכשיו רק לשאר האומות. רצה הקדוש ברוך הוא לבנות לו עם שיפאר את שמו בעולם. שעם, שאנשים בו יגידו, יש ריבונו של עולם, יש מי שמנהיג את הבירה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. עכשיו, לא רצה הקדוש ברוך הוא שכולם יהיו אותו מעמד ושם יעבדו אותו. הקדוש ברוך הוא רצה שאחד עני יעבור אותו, אחד עשיר, אחד בעל ייסורים, אחד עם כאבי גב, אחד עם כאבי עיניים. רצה הקדוש ברוך הוא שאחד שיהיה לו 10 ילדים יעבור
אותו ויגיד שיש ריבונו של עולם, רצה הקדוש ברוך הוא שאחד שיש לו אפס ילדים יעבור אותו, רצה הקדוש ברוך הוא שאישה תעבור אותו, שבחור ב-20, בחור ב-20, שכולם יגידו שיש ריבונו של עולם בעולם, ושכולם יעבדו אותו, ושכולם יעשו מערכת אחת, ושכולם יבנו ביחד מערכת אחת כוללת, שהיא בעצם, היא בעצם מה שנקרא תיקון הבריאה. היא בעצם תביא את הבריאה לידי תכליתה. לכן הקדוש ברוך הוא שם אחד שהוא עני, לא בגלל שהוא רע, אלא כי הוא רצה שגם אני אפאר אותו. עכשיו פה הקדוש ברוך הוא גם ידע שמתאים לאותו שורש נמל להיות עני, שהוא דווקא בעניות זה לפאר אותו. נביא דוגמה, בצבא, גם זה עובד ככה, בכל מערכת גדולה, יש אחד שהוא קרבי, יש אחד שהוא ג'ובניק, יש אחד שהוא בגולני, יש אחד שהוא בגבעתי, אחד בשירון, אחד טייס. אי אפשר שכולם יהיו אותו דבר. כשצריך מערכת גדולה, אז כל אחד בתפקיד שלו. עכשיו, פה שהקצין מיון מקבל את השמות של המתגייסים, הוא אומר, זה הולך לפה, אני צריך 20 לשריון, 20 לגולני. עכשיו, מה ההבדל בינו לבין מה שעושה הקדוש ברוך הוא כביכול, כן? שווה בלדים, בוא נגיד מה ההבדל שהקדוש ברוך הוא, חוץ מאיזשהו צריך שנגיד 20 עניים, לדוגמה, או 20 חולים, הוא יודע שגם העני הזה מתאים לו להיות, שהשורש שמע של האדם הזה, דווקא הוא מתאים שיהיה עני. זה לא סתם בחירה אקראית. הקצין לא יודע מי באמת יכול להיות יותר טוב בגולני ומי יש עירוני יותר טוב. הוא לא יודע. הוא רואה שיש להם פרופיל 97, הוא אומר, טוב, יש לי פה 297 פרופיל, אני צריך 100 לגולני ו-100 לשריון. אז הוא שם 100 לגולני ו-100 לשריון, הוא לא יודע מי באמת יותר טוב. יש לו את הספרדים בגולני, אבל עכשיו הוא יודע באמת מה... אבל חוץ מזה, הוא לא יודע באמת שכל שנה חיי זה דווקא היה מתאים להיות בגולני ובשריון הוא לא היה טוב. אבל הקדוש ברוך הוא זה מה שהוא יותר יודע מהקצין מיון, לכאורה, יש דברים שהוא יודע, וזה שחוץ מזה שהוא צריך מכסה מסוימת שימלאו תפקיד בעולם הזה, הוא צריך, הוא יודע גם שהוא ספציפית מתאים לו להיות בתפקיד הזה. ולכן זה גזרה אומר ההלכה שאנחנו לא יודעים בדיוק למה כל אחד, למה האדם מתאים לך להיות כאן. אדם לא יכול להגיד למה אני עכשיו אני, כי הקדוש ברוך הוא יודע שזה מה שמתאים לך. עכשיו, אדם שחס וחלילה נמצא במצב הזה הוא צריך להתייאש, כיוון שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא שופט צדק והוא דן דין אמת, אז הוא אומר הרמח"ל דבר חשוב, אמנם המשפט של... זה דייגנו, אמנם המשפט של אלוקים הוא לתת אחר כך שכר טוב לצדיקים. שהיו צדיקים והגיע להם, כלומר, אדם שכן היה עני, אבל גם היה צדיק בסוף, שהוא עמד בזה, שהיו צדיקים והגיע להם מצד ההנהגה העליונה להיות פירעונים ומוסריים, היה איזה הנהגה, אמרנו, שההנהגה שאנחנו לא מבינים את הגזרה העליונה, שחלק מהאנשים יהיו בעולם עניים, בשביל לצייר את שם השם דרך העניות, אבל, וזה היה, והאדם הזה ספציפית היה מגיע שהוא יהיה עני, ובאמת הוא עמד בזה כמו שצריך, אומר רמח"ל, כנגד, הקדוש ברוך הוא כן, ייתן שכר טוב, מה? כנגד העניות שהיה להם בעולם הזה, וכנגד כל מעשי הטובים, כלומר. גם על המעשים הטובים הוא נותן להם שכר, וגם פיצוי על זה שהם לא צריכים להיות עניים. הרי אנחנו יודעים, גם הצבא ככה, האדם שהוא קרבי, וגם ג'ובניק, הם מקבלים שכר שונה. לא יכול להיות שאפילו שהג'ובניק עושה את ה... כאילו רוצים לנו להגיד שהוא יעשה עבודה מסוימת, הוא עושה אותה 100%, וגם הקרבי עושה 100%. לבוא הג'ובניק יגיד, סליחה, למה אני עושה 100% לקבל 350 שקל והוא 100% 700 שקל? אומרים לו, תשמע חביבי, הוא יש לו גם תוספת סיכון. כלומר, הקרבי מצד זה שלא בגלל שהוא יותר טוב מהג'ומניק, הוא לא יותר חשוב, יכול להיות שהוא, הג'ומניק עושה דברים יותר חשובים ומודיעין ואני לא יודע מה, אבל אתה יש לך תוספת סיכון, אתה מסתכן, אתה יש לך סיכוי למות, והוא אין לו סיכוי למות, ותמורת התוספת סיכון נביא לך שכר. לא בגלל המעשה שלך, אלא בגלל שאתה היית צריך בשביל, אתה עברת סבל שהוא לא עבר, לכן הקדוש ברוך הוא ישלם גם על הסבל וגם על המעשים טובים שאותו אדם עשה. אז... פה הרמח"ל פחות אומר שרומן המשפט שהקדוש ברוך הוא משפט אמת ובדבר הזה לא צריך לדאוג. ראיתי סיפור מאוד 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 מעניין קצת, את האמת הוא לא, אני אגיד קצת, הוא לא קשור, אבל הוא קצת קשור לזה להנהגה שהקדוש ברוך הוא קובע לכל מיני נשמות לפעול לפי התיקון שהם צריכים. יש ספר שנקרא "ערוכות מספרות" של רבי דפתיא, לא מומלץ בשעות הלילה. שם רבי דפתיא היה תמיד אחד התלמידים המובהקים של רבי איש חי, אדם מקובל וצדיק, הוא דיבר עם נשמות, כל מיני נשמות שהוא דיבר איתם. הוא מתאר שם את השיחות שהוא דיבר איתם, כל מיני דברים בעונה הבאה, איזה אנשים מקובלים שם, איזה תיקונים צריך לעבור. אז יש שם איזה סיפור אחד שהוא מספר, איזה פעם אחת הוא דיבר נשמה אחת שהוא דיבר איתה, והייתה באיזה עונש מסוים, אז הוא אמר לו, למה אתה בכזה עונש, מה עשית? אז אמרנו, נשמה אותי שכשהוא היה בתוך העולם הזה, הוא היה בחור יפה מאוד. האדם הזה היה בחור מאוד מאוד יפה, וכיוון שהיה מאוד מאוד יפה,
אז הוא חטא בהרבה דברים של צניעות. לכן עכשיו הוא סובב בעולם הזה, לכן עכשיו הוא סובב בתוך עולמות העליונים, אבל הוא אמר לרבי דפתיא, תדע לך, יש לי בשורה טובה בשבילך. גילו לי עכשיו בשמיים שעוד כמה זמן אני חוזר לתוך העולם הזה לנסות לתקן את זה. אבל הוא אמר לו, תשמע, אני, אמרו לי, אתה תחזור אותם, תהיה יפה, ותתקן את מה שעשית בצורה של, כמו שאז עברת, עכשיו תהיה יפה ותהיה בצורה טובה. והוא סיפר לאותו בחור שהוא התחנן בית דין שם מעלה שהוא לא רוצה להיות יפה. הוא אמר להם, לא, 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 רק לא להיות יפה, שימו אותי הכי מכוער בעולם, אני לא רוצה להיות יפה. איך אני אשתדל, איך אני יודע מה יהיה בעולם הזה, אני לא מת לי פחד, לא רוצה עוד פעם להיות יפה, שימו אותי הכי מכוער בעולם. והוא אמר לרבי דפתיא שהוא הצליח, ששם בית דין שם מעלה קיבלו את דבריו, ואמרו לו שהוא הולך להיות מאוד מכוער, והוא אמר לרב, הוא אמר לו, ניתן לך, אני עוד כמה ימים להיוולד בירושלים, ואמרו לי גם שאתה תהיה המועד שלי. אז רבי דפתיא באמת מספר שבמשך כמה ימים שהוא היה כשהיו חוזרים אותו לברית, הוא אמר להם, תינוק, במה הוא יפה, יפה? אז אמרו לו, כן, תינוק חמוד, תינוק חמוד. יום אחד אמרו לו, יום אחד הגיע לברית, אמרו, אמר להם, תינוק, תינוק, אמרו לו, תינוק יש, אבל חמוד לא כל כך. אמר, כולו היה פצעים, וממש ממש ממש מכוער, הוא אמר, הבנתי שזה כנראה תינוק. אז אחרי זה, מפה רואים, עכשיו תראו, התינוק הזה עכשיו גודל. הוא לא יודע הרי למה הוא מכוער כל כך. למה הוא סובב ככה? הוא יכול להיות בצער על מה שהוא עכשיו ככה. אבל פה אתה רואה שהרי הוא, הרי אם היו מראים לו את כל התמונה בשלמות, הוא רואה שהוא שם בכה ורצה את זה. עכשיו פה זה לא בדיוק אותו דבר, כי שם זה על עונש, ופה זה על גזרה, אבל לפעמים יש דברים שגם אדם שהוא לא, אנחנו לא יודעים באמת למה אדם שם נגזר להיות ככה. אבל אם אתה יודע קצת דברים לפני זה, היית מקבל תמונה והיית יושב לך הרבה יותר טוב בלב מה שאתה עובר בעולם הזה. טוב, אז נסכם, הסיבה הראשונה שיש איסורים בעולם זה כחלק מתפקיד הנשמה שאין, שעל זה גם אי אפשר לשנות, כן, רב פינדו. רק הערה קטנה, כל מה שלא תנסה להסביר את הדברים האלה, בחיים אף פעם לא תוכל להצביע על הסיבה האמיתית, כי אנחנו תמיד מדברים בדברים האלה על הנהגה של הקדוש ברוך הוא, ובהנהגה של הקדוש ברוך הוא אנחנו לא מבינים כלום, אף פעם לא מבינים כלום, כי זה שכל של הקדוש ברוך הוא. אפשר להבין כל מיני השערות שאנחנו קולטים אותם דרך מה שאנחנו רואים בעולם הזה, אבל באמת הסיבות המדויקות, כל מיני סיבות אחרות שלא קשורות דווקא למציאות שלנו בעולם הזה, זה אף פעם אפשר להבין. כן, אני יודע, לא, אני לא בא עכשיו להסביר, זה לכן אני לא, אבל יש רמב"ן, הרמב"ן כותב בספר הגמור, בשער הגמור, הוא כותב ככה, הוא מדבר שם על שער צדיק ורע לו רשע וטוב לו, ואז הוא אומר, הרמב"ן מונה שם כמה סיבות למה יכול להיות לאדם צדיק צער, הוא מביא שם את איוב, הוא מדבר למה, מה הסיבות שיכולות לגרום לאדם של צדיק צער. אז זה מדבר כל מיני סיבות ש... סליחה, יכול להיות קצת כחלק אומר, אולי יש לו איזה מכון קטן שהוא עשה פעם, רוצים רוצים פה איזה פה. עכשיו, קודם כל אנחנו מביאים דברים, לא שאני מסתכל מעצמי, אני מביא דברים שהראשונים והאנשים גדולים השיגו על ידי דברים שהקדוש ברוך הוא גילה להם, כמו נביאים, חלק מהדברים מגיעים מפסוקים שאחרי זה המוראים עמדו אותם מהפסוקים. אבל שם גם אומר הרמב"ן, הוא אומר בסוף, תדע לך, גם נגלה לך סוד. הוא אומר ששם הוא כותב שבעצם יש הרבה דברים שמגיעים בגלל שאדם סובב בגלל הגלגול. הוא אומר, זה נקרא סוד הגלגול, שיש דברים שאדם עשה פעם, לפני שהוא נולד, לפני הגלגול הזה, ולכן גם עכשיו אתה רואה שהוא צדיק, הוא צריך לסבול. יש דברים שהוא עשה פעם. ואז הוא אומר, ואל תגיד לי עכשיו, הוא אומר, עכשיו יבוא הכסיל ויגיד, טוב, אז הנה עכשיו אתה אמרת לנו את הקלף הזה, שיש גלגול, אז תמיד אם יהיו לי שאלות, אתה תמיד תביא לי קלף. קלף יש לך ג'וקר, הנה גלגול. אתה תראה איך סובל, ואני אומר לך טענות לקדוש ברוך הוא, למה יש סבל, למה זה, תמיד, הנה, יש גלגול, המשפט אמת, אל תדאג, המשפט אמת. אז הוא אומר, מה, אז לכאורה, אז למה עכשיו דיברתי איתך, אבל קצין, ואגיד, אז למה אתה מפרט את כל הסיבות? תגיד לי שקדוש ברוך הוא שופט אמת, ולא מבינים הכל ונגמר. אז הוא אומר, מה זה שטות להגיד דברים כאלה? למה? הוא אומר, אנחנו צריכים כמה שיותר לנסות להבין את דרכי הנהגת השם בעולם. קודם כל בשביל להכיר את דרכי הנהגה. ככה הוא כותב, להכיר את דרכי הנהגה. כאילו, עד כמה שאנחנו בתוך השכל שלנו יכולים להשיג. ודבר שני, הוא אומר דבר חשוב, שהוא אומר, אני שעומד את הדברים האלה ואומר לך ללמוד אותם, אז אדם כמוני, וכן, שילמד את הדברים האלה, יהיה לו הרבה יותר אמונה בזמן צער, בזמן צרה, מאשר אדם שהוא מעורפל לגמרי. כי אדם שהוא יודע את הדברים, שהוא יודע לפחות חלק מהסיבות, אז הוא אומר לפחות, הוא ילמד מהמפורש של הסתום. מה שהוא כן יודע פחות, הוא יודע שיש, הוא, הוא, הוא,
הוא ראה דברים שהם באמת כאילו בצורה מערכתית, הוא ראה איך זה עובד, איך הקדוש ברוך הוא מתנהג בצורה, וברוך לא יודעים הכל, לא יודעים אפילו אפס כזה או שנה של המשפט, אבל דברים שהקדוש ברוך הוא גילה לנו איך הם עובדים, ואותם כן אפשר איזשהו לגעת בהם, אחרי זה גם דבר שהוא סתום לך, מתיישב לך הרבה יותר טוב על הלב. לכן הוא אומר, חשוב מאוד כן ללמוד את הדברים האלה של דרכי הנהגת השם. בהמשך למה שאתה אומר, גם הגמרא אומרת ברכות, כשראה אדם שבאים למסורים, הייתה ביטול תורה, הייתה זה... כן, אני אביט עוד מעט, אגב. למה הוא הולך לגלגול? כן, אני אביט עוד מעט. טוב, אז זו הסיבה הראשונה, כמו שאמרנו, וזה כחלק מתפקיד הנשמה בעולם. הסיבה השנייה, קצרה מאוד, כולם בטח יודעים אותה, ראו, זה פשוט שבוע האחרונה, אני לא אקרא את כל הפסוקים פה, אין, אינות נשמעו לי, כדאי גבים בפקודת ימאסו, יש פה רשימה אותה של אנשים, בקיצור, אדם שעובר עבירות, אז הקדוש ברוך הוא יביא לו איסורים. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא מביא איסורים מהאדם שיש לו עוונות? מה הקשר? סתם כאילו לתת לו מכות, להרביץ לו, הוא מצווה אותי, אז אני אתן לו מכות, כאילו למה? יש לו כבר שער אולי? לעורר את הבן אדם. לעורר את הבן אדם, לחפר. לחפר, לחפר, יפה. שתי התשובות שאמרתם, לעורר ולחפר, אומר רבי נעונה. בואו נקרא את זה. עכשיו אני אצליח לי גם בהביטי לכם את זה. שלוש, כן. רבי נעונה, טוב, עוד מישהו יקרא. ותדע, ותשכיל, כי מוסר השם יתברך לתורת האדם. כי אם חטא איש לפניו, והיה עשרה בעיניו, מוסר השם עליו לשתי תועלות. האחת, לכפר על חטאיו, להעביד את עוונו, כמו שנאמר לאה עוני ועמלי, וסע לכל חטאתי, ובתחלוי הגוף אשר חילה השם בו, הרפא חולי נפשו, כי עוון חולי הנפש, כמו שנאמר רפאה נפשי כי חטאתי לך, ונאמר ובל יאמר, שכן חליתי העם היושב בה נשוא עוון. והשנית, להזכירו להשיבו מדרכה ברעים, כמו שכתוב, אך תראי אותי תיקחי מוסר, ואם לא קיבל המוסר, ולא נחת מפני תוכחה, ולומר עורלת לבבו, אוי לו ואוי לנפשו, כי סבל איסורים ונשא את עוונו, ולא נרצה עוונו, אבל נכפל עונשו כאשר ביארנו. יפה, אומר רבי נעונה, תשעת שעות שאמרתם, למה, מה הקשר בין איסורים לבין עבירה? הוא אומר, קודם כל, האיסורים עצמם מחפרים על העבירה. לא משנה מה אדם עושה איתם אחרי זה, עצם האיסורים, אם אדם יודע שמקדוש ברוך הוא, אחרי זה נראה, כן, יש תנאי שיחפרו עליו, אבל עצם האיסורים מנקים אותך מהעבירה. עוד מעט נסביר גם למה. והסיבה השנייה, שלעורר, כמו שאיתמר אמר, להזכיר, לעורר את האדם שיבין שהמצב שלו הוא לא כמו שצריך, והוא לא מתנהג בדרך נכונה, ודורשים לו דרישות שהן לא בדרך שהוא עובד עד עכשיו. אתה יודע, לפעמים כשהוא חוטף מכה, הוא נוטה להתעורר יותר. ולחשוב על הדרכה ועל מעשיו ואז יכול להיות שהאיסורים האלה יעוררו אותו לחזור בתשובה ולתקן את מעשיו. עכשיו, אני שאלתי עצמי הרבה זמן, הקשר בין איסורים לבין הקטע הראשון שהוא אומר, חפר, כאילו, מה זה, זה סנט מוריץ, מה זה הדבר הזה? ניסיתי להבין מה הקשר בין האיסורים לבין זה שזה מחפר, מה זה סגולה, אדם חוטף איסורים הזה. אז העברות שלו מתחפות? למה? לא הבנתי את זה, למה? יש לו מישהו איזה רעיון עליי? למה איסורים מנקים את העבירה? מי שידע עכשיו מתקן את מעשה, בעצם האיסורים מנקים את העבירה, זה מה שכתוב. כן, ראה עוני ועמלי, וסע לכל חטאותיי, בזכות העוני, וסע לכל חטאות שלי. הוא מקבל את העונש בעולם הזה ולא בעולם הבא. לא שזה נקמה? כן, אבל למה? בסדר. לא נקמה. כן, זה תיקון. בדיוק, אם זה לא נקמה, אז מה זה? אנחנו יודעים הרי שלוש הוא לא נקם. זה התיקון. איך האיסורים מתקנים את האדם? אתה תגיד לי סיסמה, זה תיקון. לא, אני רוצה להבין אבל למה, איך האיסורים הופכים. הרי אנחנו יודעים שאדם עושה... ואדם עשה פגם. כן. יצר פגם, חטא, החטיא את המטרה. בשביל לתקן את ההחטאה הזאת צריך לעשות תיקון. איך? זה תיקון אף שהוא עושה לכם. רוב התיקון, הייתי אומר מה התיקון. חטאת, תחזור בתשובה, תעשה עכשיו... זה חלק, אבל זה חלק מהתהליך של התיקון. לא, זה בדיוק הדבר השני, זה... עכשיו אני אסביר לך איסורים, תתעורר, ועכשיו היית בדרך האותי, תעבור לדרך הזאת. תבין שאתה לא בדרך הנכונה. אבל מה הקשר? זה בפני עצמו עומד, שעצם האיסורים מדקים את העוונות, את העבירות, את העוונות. בלי שאדם יחליף עדיין דרך. למה שלא יהיה כמו סבון? בסדר, אבל... איך? כן, אבל איך? סבון, אבל זה מה שהסבון, בסדר, זה על איך זה, אבל סבון, אמת. סבון לא שכתוב. האיסורים זה באמת סבון, לא הבנתי מה אתה...
כן, משהו שמנקה, אבל פשוט כואב, בגלל שיש לך... כן, אבל איך זה פועל? למה? מה הקשר? שאלה מינם, אני אגיד לך... לא, אז אני אומרת שזה לא מיסטי, אז אני אגיד לך תשובה לא מיסטי, יאללה. חבו, דבר המהר"ל, כן. המהר"ל מסביר את היסוד מאוד מאוד יפה, אני ראיתי את זה. אומר המהר"ל, דהיינו כן יסורים, הם מרקים ומסרקים את פחיתותו, כמו שאמרנו למעלה, כאלה בכל פעם משנה בעין, שהעבד יצא בעין לחירות, הגמרא אומרת שעומדים שיסורים מחפרים משנה בעין, וזה שאמר כי היסורים הם מרקים את האדם. עכשיו בואו תראו, ואמר כי כאשר היסורים באים על ישראל, הם נכנעים וקוראים להשם דבריו, כמו שכתוב, צרה ויגון נמצא הוא שם השם יקרא, כן, אדם יש לו צרה, הוא קורא בשם השם. כלומר, כל עוד שהיסורים באים עליהם, מסלקים את הפחיתות שלהם, כשאדם יש לו איסורים, אני אסביר את זה עוד מעט יותר, האיסורים עצמם מסלקים את הפחיתות שהוא הגיע אליה. כן, מסלקים את הפחיתות, הם מרחיבים אותם להשם יתברך, עד שהם קרובים להשם, עד שזה כאילו אחרי האיסורים, הם קרובים להשם יתברך. כאשר מסולק הגוף החומרי, ונעשה נבדל, ודבקים בו יתברך. ולפיכך קוראים לקדוש ברוך הוא בצרתם. כי ישראל מצד עצמם מסולקים מהפחיתות. אך שמצד אחרת הם נותנים את הפחיתות, והאיסורים שבאים עליהם, ובאים את הפחיתות שבהם ונעשו טהורים. יכול להיות שהאיסורים באים וקונים יותר דבקות בו יתברך, ולכך קוראים להשם יתברך, ודבר הזה יבואר. אז ניסיתי להבין, כאילו ניסיתי להבין את החלק שהכי ממנו אפשר להבין, אבל יש עוד, אם תראו את הפרק עצמו, אז יותר מובן קצת. הוא אומר ככה, הוא אומר, יש לזה גם עוד חברות, עוד כמה משפטים שלא הצלחתי להגיד. מה נתיב זה? נתיב האיסורים, פרק ג'. נתיבות עולם, נתיב האיסורים, פרק ג'. אומר שם, מעלה ככה, תראו, הוא אומר, אנחנו יודעים שהאדם בעולם הזה נוצר בשביל להתקרב כמה שיותר לריבונו של עולם. זו המטרה. והחטא, הוא אומר, חטא זה מלשון, כמו שגם קודם פינטו הזכיר, זה מלשון להחטיא את המטרה. אתה בדיוק עושה בדיוק נגד איפה שאתה אמור ללכת. עכשיו, הוא אומר שהחטא, מה זה החטא? החטא זה בעצם שאתה הולך אחרי תאוות גשמיות, ואז בעצם אתה יותר נדבק בחומר. הקדוש ברוך הוא הכי נבדל, פה זה העולם הגשמי, באמצע האדם. אם אתה עוזב את העולם הגשמי, אתה יותר מתקרב לריבונו של עולם. אם אתה יותר מידרדר למטה, אתה יותר נדבק בעולם הגשמי. עוזב את הקדוש ברוך הוא, מתרחק ממנו, כמו שכתוב בישעיה, כי אם עוונותיכם היו מבדלים ביני ובין השם אלוקיכם. שהעוונות עצמם, הם עושים מסך וחציצה בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם. למה? כי הוא נדבק יותר לדברים הגשמיים. עכשיו אדם עשה חס וחלילה עבירות, עוונות, והגיע, ועכשיו ממש מתחיל, כאילו מה שמעסיק אותו זה דברים גשמיים, חומרים, הוא לאט לאט נראה יותר למטה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא עליו איסורים. מה איסורים עושים? הם סבון. אבל למה זה סבון? כי האיסורים, בעצם, אדם שהוא כבר אין לו כוחות הנפש, אין לו כוחות הגוף, הוא כולו חלוש כזה, אז הוא לא כל כך חומרי, הוא הרבה יותר מרגיש, הוא הרבה יותר מרגיש, וואלה, העולם הזה באמת הוא כלום. תראה איך אני נראה, תראה איך, לפני זה הייתי כיפור, הייתי צעיר, הייתי כל היום בים, ועושה מסיבות והכל, ועכשיו אין לי כלום, אני נכנס לחיים, מוטל באיזה מיטה בבית חולים, אין לי כוח, אין לי כוח לפעול, אין לי כוח לקום. אתה מרגיש עד כמה העולם הזה אפסי, ואז אתה בעצם מתרחק בעולם הזה. הוא כן, מה הוא אומר? הוא אומר, שהאיסורים שבאים עליהם הם רק הפחיתות שבהם. כלומר, אחרי שאדם טבע בחטא, בגלל שאומר שעם ישראל בפני עצמו, הם מסולקים מהחטא, מהפחיתות. אחרי שהם הגיעו לחטאים, עושים חטאים, אז הם נוטים לפחיתות, יש להם נטייה לתוך העולם הגשמי. באים עם האיסורים, מורידים לך את כל כוחות החומר, את כל הדברים שאתה התקרבת אליהם בזמן התקופות שאתה עושה עבירות, ואז אדם מתחיל להרגיש שבאמת העולם הזה הוא כלום, ויש לו הרבה יותר רצון והרבה יותר יכולת להתקרב לריבונו של עולם. וזה היסוד איך האיסורים עצמם ממרקים, ואיך האיסורים עצמם, זה למה שהאיסורים עצמם מחברים על העבירות בעולם הזה. אנחנו רואים, אה? יש במורה נבוכים, הרמב"ם גם מעריך מאוד בזה. בנושא של הזקנה. הוא מסביר שהזקנה, הזקנה היא מקרבת את האדם לבורא אוטומט. כן, זה בדיוק הדוגמה שרציתי להגיד, שרואים את ההבדל בין צעיר לבין זקן. זה אותו יסוד. שצעיר יש לו כוחות מופנים מאוד מאוד חזקים, ואומרים שהצעירים הרבה יותר קשה להם להבין דברים מופנים. כי מה שיותר מעניין אותו זה דברים מאוד מאוד גשמיים, ונשים, ותאוות של כסף, וממון, ולכפוש את העולם, ולעשות טיולים בעולם. כי יש להם הרבה בכוח של החיים, בריאים מאוד, חזקים מאוד, יש להם הרבה כוחות חיים, ערים הרבה שעות, ואדם שהוא זקן כבר, הוא מרגיש שכוחות החיים שלו כבר חלשים מאוד, אז הרבה יותר קל לו, הרבה יותר קל לדבר איתו על דברים מוכנים, הרבה יותר מבין את זה. זה סוד שראיתי ב... אתה לא קשור לצד השני של הלאורר? אבל... כתוב הרבה נאמר?
אני לא יודע אם זה... זה יחד, זה מורות כן. אחת שלמה, אחות, זה הכנעה של הלב. בדיוק. זה הכנעה של הגוף. זה הכנעה של הגוף, ואז הלב ממלא הוא יותר פנוי. כן. טוב, אז זה הסיבה השנייה שבאים מסורים, ראינו כיצד המסורים לבנות שבאים על הפירות, ראינו כיצד זה בעצם קשור אחד לשני, איך זה מועיל. טוב, סיבה שלישית, שהיא מרכזית, זה להביא את העולם בתחתיתו. אמרתי את זה קצת פעם אחת ואחת בדברי התורה לפני כמה שבועות, פרשת אמור. אז בואו נראה את היסוד הזה. אומר המהר"ל, הוא שואל שאלה, כתוב בגמרא בנדרים, אמרתי את זה כבר שבנדרים כתוב שהמורים נחלקו למה עם ישראל ירד לגאות מצרים. לא יודעים, תסתכלו בתורה, אף אחד לא יודע, פתאום הגיעו לגלות, לא יודעים מה ולמה. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לא יודע, גר יהיה זרעך, וירא צאנם, עבדו, בינו אותם, על מה? מה קרה? מה עשינו? לא כתוב רק בתורה. אז במסכת נדרים, המוראים דנים בזה. אחד אמר בגלל שעשה אברהם אנגריה ותלמידי חכמים, שלח איתם למלחמה עם אשכול הנר עומרי, אחד אומר בגלל שהוא ערער אחרי הקדוש ברוך הוא שאמר לו, במה ידע? כי רשינה, והשלישי אמר, בגלל שאברהם, חלק מהאנשים שבאו להשתתף בצע השכינה, הוא הפריש אותם, הוא דחה אותם מלבוא לאולפן גיור שלו. אז אומר המהר"ל בסדר, הוא דן בגבורות השם פרק ט', הוא דן בכל הדעות האלה, מסביר עד כמה כל חטא זה קצת, עד כמה זה דבר מהותי. ואז הוא אומר, טוב, אחרי שהדברים האלה באמת מהותיים, אבל באמת, עד כמה החטא כל כך חמור, שכזה עונש גדול קיבלנו? הוא אומר, ואתה, אז הוא אומר, ואתה לא יקשה לך, אני כל כך שקוט, זה החטא של אברהם, אבי עונש. גדול זה אברהם. אל תקשה שזה כל כך חומש גדול, למה הוא אומר? כי ודאי מצד עצמו ראוי שאם יתפרסם מציאות השם יתברך בעולם. כי מה נחשב העולם אם לא יודע מתפרסם מציאותו יתברך בעולם? הוא אומר, תדעו לכם, היה מצד עצמו. זאת אומרת, היה צריך לפרסם את שם בעולם בלי קשר למה שקורה בעולם. העולם הזה זקוק שידעו שריבונו של עולם, יש ריבונו של עולם, מנהיג לעבירה, הוא שולט, הוא שולט בכל הטבע, בכל רצונות בני אדם. יכול להכביד לפרעה, יכול להביא עליו מכות, עושה מה שהוא רוצה. היה צריך שלא מידע את זה. זה היה תכלית חשובה, זה היה מטרה חלק מהבריאה, שהיה חייב השלב הזה לבוא בתוך הבריאה, שכל העולם ידע ריבונו של עולם. זה מצד עצמו היה צריך שיהיה פרסום לשמו יתברך. רק הוא אומר, טוב, רק צריך חטא בעל להוציא את הדבר לפועל. וסוף סוף היה שערות בצרה. כן? ואין זה בלא חטא. בדבר כזה אין צריך רק מעט וקדם להכריע. הוא אומר, תראו, באמת אברהם, כל העבירות שאמרו אמוראים, כל כך קטנים, הם כלום באמת העבירות האלה. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שידעו שהוא שליט בעולם. הוא היה צריך לגלגל תקופה כזאת שיהיה גלות להיות נוראה. אבל אי אפשר להביא את זה, בגלל שזה דין, אי אפשר להביא את הדין בלי טיפ-טיפה, בלי טיפ-טיפה איזה עונש קטן, בלי טיפ-טיפה איזה חטא קטן, סליחה, אפילו שאיזה רשימו של חטא הוא כתוב, אז הקדוש ברוך הוא נתפס בזה כביכול. כביכול יש לקדוש ברוך הוא תוכנית בבריאה להביא אותנו לתכליתו. עכשיו, אם זה לא, עכשיו לפעמים זה קצת צריך להגיע לדברים כואבים, ואותם מביא הקדוש ברוך הוא רק על ידי גלגול שזה חטא קטן. לכן, אי אפשר להגיד שאברהם, שאנחנו ראינו לגאות מצרים והעבירות הנוראיות האלה. באמת, המטרה, באמת, הסיבה האמיתית, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה שיתפרסם שם השם בעולם. זה תנאי קטן, אבל צריך איזה חטא. לא באמת שסתם אדם היה חוטא בחטא הזה עכשיו, היה עכשיו גאות מצרים. לא, אין דבר כזה. חטא כזה קטן לא מביא לגאות בזמן רגיל. אלא שיש את המטרה קודם כל שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הדבר הזה, להביא איזה זמן קשה בעולם, אז הוא מביא את זה על ידי מידת הדין, אחרי שהוא מוצא איזה חטא קטן. עכשיו, את היסוד של זה, את הבית אב לדברי המהר"ל, זה נמצא במדרש, הוא לא הביא את זה, אבל במיוחד ספרי האחרונים אני ראיתי את זה, אז משם אני הבאתי את זה. נתחיל מהמילים נורא עלילה, זה שאמר נתור לחור, לחור. בחמש. לחור ראו מפעלות. זה שם במדרש תנחומא, פרשת וישב, מדבר על יוסף הצדיק שיורד למצרים. אז כתוב ככה, לחור ראו מפעלות אלוקים נורא עלילה לבני אדם. אמר רב יהושע בן כורחה, אף הנוראות שתביא עלינו בעלילה תביאן. כלומר, דברים נוראים, צרות קשות, תביא את זה בעלילה. בואו ראה, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, ביום ראשון מראה את מלאך המוות. כלומר, הקדוש ברוך הוא מברכים אותו את מלאך המוות. משום שנאמר, וחושך על פני תהום, זה מלאך המוות, המחשיך פניהם של בריאות. ואדם נברא בשישי, והעלילה נתלה בו, שהוא הביא את הביטה לעולם. הקדוש ברוך הוא האשים את האדם הראשון שאתם את הביטה לעולם, כן? כמו של התהום שנאמר, כי ביום אכולך אמנו מות תמות. אתה בגלל שאכלת עכשיו יש מוות.
משל למעלה דבר אתה אומר, תראו את זה עכשיו מזעזע. למי שבקש לגרש את אשתו, כשביקש ללכת בתור כתב לגט, קודם כל הלך לסופר, אמרתי כתוב לי גט, עומד אני הולך לבית, אני אתפוס את אשתי על איזה דבר, אני אביא לה אותו. נכנס לביתו, והגט בידו. מבקש העלילה לתנו לה. אמר לה, מזגי לי כוס אשתה, מזגה לו. כיוון שנתן את הכוס בידה, אמרה לו, הרי זה גיטה, כן? אמר לו, אמר לה, הרי זה גיטה. אמר לו, מה פישי? אמר לה, צי מתי, מזלת לי כוס פשור. מה זה, אני רוצה גפה שפור, מוסרי, חם, לוהד, מה זה הדבר הפושר הזה? אמר לו, כבר היית יודע שאני עתידה למזור לך כוס פשור שכתבת הגט והבטו בידיך? אף כך אמר אדם כתב גאוש בחור, ריבור של עולם, עד שלא בורדת את הלמחה כל יום שנה, אלפים שנה, הייתה תורה אצלך, הכתיבה, זאת התורה, אדם כימות באוהל, ואולי שאתכן את הרמת לבריאות, אתה כותב כך, אלא באת לתלות בית העילה, לבין נורא אלה בני אדם. עכשיו המדרש הביא עוד כמה דוגמאות לאנשים שהקשר כבר הוא עשה להם את זה, כמו משה רבינו כתוב, נגד, שהוא נכן נגד המלאק, סליחה, שלפני שיצאו מצרים, אתה תראה את אשר יעשה לפרעה. אומרים חז"ל, אתה תראה את אשר יעשה לפרעה, לא תראה את מה שאני אעשה 31 המלכים. כלומר, הוא כבר הקדוש ברוך הוא ידע שבאמת פה כבר הוא גזל עליו שהוא לא ייכנס לארץ. ואחרי זה שמשה גם עשה, הקדוש ברוך הוא הביא לו את זה. אמר לו שהוא לא ייכנס לזה. גם פה אומרים חז"ל שבאמת זה, מתחילה היה הקדוש ברוך הוא תכנן שהוא לא ייכנס לארץ. גם מתי מדבר חיפש בו. כן, גם מתי מדבר. 40 שנה עשו במדבר בגלל ש... אותו דבר. לא היו... דור עבדים לא נכנס לארץ. זה לא עניין. זה אבן עזרא, אבל זה גם יש איזה מקורה מדרש. עכשיו פה, אנחנו רואים באמת יסוד שיש דברים שהקדוש ברוך הוא מתכנן, שהקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים ככה רמח"ל בדעת רון שם, זה חלק המרכזי של הספר, הוא מחלק בין דרכי הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בצורה של שכר ועונש, כלומר השכר מגיע לך ככה, שאת העבירות מגיע לך עונש, ובין הנהגה שהוא קורא לה הנהגת האיחוד, כלומר הנהגת התכלית, הקדוש ברוך הוא יש לו, אז בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא יש לו תוכנית לאיפה העולם צריך לצעוד, והוא, את התוכנית הזאת יפעיל איכשהו. בטוב, ברע הוא מגיע אליה בסוף. לא, כן, אז בסופו של דבר, אז לכן לפעמים זה קצת מגיע בצורה קשה, ואז הקדוש ברוך הוא בשביל להפעיל את הצורה הקשה הזאת צריך איזה חטא קטן אפילו. תראו, השואה, יש הרבה דברים, הרבה כל מיני אנשים שאמרו, גם גדולי עולם שאמרו דברים על השואה, למה הייתה? אני לא יודע אם באמת אפשר להגיד למה השואה הייתה, אבל פה זה יותר נשמע לי, אולי, כאילו, אפשר אולי להסתכל על זה בצורה כזאת, שהקדוש ברוך הוא היה פה איזה, אולי גם איזה חלק מהשילוב, שהשואה עצמה, שהקדוש ברוך הוא רצה להביא אולי את עם ישראל לארץ, אני לא יודע, אני באמת לא רוצה חשבונות, אני לא מחשב חשבונות, אולי אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא רצה שכבר, שיגמרו שם את כל הישיבה בארצות חוץ לארץ, וראה שאנשים לא עולים, אז הביאו אותם איכשהו בצורה כזאת. לא יודע, אולי. אבל זה היסוד השלישי, למה באים ייסורים על בני אדם. אז לסיכום, ראינו שלושה דברים, ייסורים מגיעים לתפקיד הישר בעולם, ייסורים לזכך הבנות ולעורר את האדם שוב בתשובה, וייסורים כחלק מהרצון השם להביא את העולם לתכליתו. עכשיו, אחרי שראינו את זה, יש לנו נפקמינה, פעם אחת, מה נפקמינה? נפקמינה היא לא להבטיח לאנשים הבטחות. יש לי איזה גרועת משפחה, לא עליכם ולא עלינו, נשואה הרבה, סליחה, היא לא, היא הייתה נשואה פעם, הייתה בשנים, התגרשה, עברה הרבה דברים בחיים שלה, אין לה שום אמונה בריבונו שם, כלום, לא אמונה בכלום, אבל כמה שנים היא חיה עם אדם, בלי שום נישואים, ואין לה שום ילדים, ניסתה כל הטיפולים שבעולם לא הצליחה. אז קרובת משפחה אחרת, שהיא דתייה מאוד, כל פעם אומרת לה, אם את התחתני, כי אתה חושב ישראל, מחר יש אחיה. אחלה, כמה פעמים שלך. תפסיקי עם השטויות האלה, תפסיקי להיות עקשנית, לכי תעשי חופה מוסרית, אפילו ברבנות, אלא מה הבעיה שלך, תעשי, אתה מביא לך כתובה, מביא לך טבעת, וזה, מביא לך ילדים. אז אני, אחרי שרואים את זה, יודעים שבוודאי הדברים האלה הם מאוד נכונים. לא כדאי להבטיח הבטחות לאנשים, אתה לא יודע מה החשבונות, יש דברים שהם חלק מתפקיד הנשמה, אתה לא יודע האמת, או יש דברים שגם יכול להיות שזה כן כן שכר ועונש. אבל יכול להיות שצריך הרבה דברים לעשות בשביל שהקדוש ברוך הוא, הרבה מעשים טובים בשביל שהקדוש ברוך הוא יתן את מה שהוא רוצה. אפשר כמובן להגיד שוודאי שאנחנו נראה אחרי זה, מה תגיד? שאדם צריך לפשש במעשיו. בוודאי שיש סיכוי טוב שזה כן יהיה עבירות, ויש סיכוי טוב שכן זה יעזור. בכל מיני צריך לעשות מצוות בלי קשר לשכר ועונש, אבל להבטיח, וזה מובטח לך שאדם מחר תהיה עם יעדים או עם מיליון דולר בבנק, אז זה לא כדאי וזה גם לא נכון. טוב, אז אין הרבה זמן, אני לא אכנס לאיסורים של הצדיקים. עכשיו, מה עושים? מה אנחנו צריכים, החלק השני של השיעור? מה האדם צריך לעשות בסופו של דבר
עבודת השם, עבודה פרטית שלו, שלו בינו לבין עצמו, איך צריך להתנהג אדם שחס וחלילה יביאו עליו ייסורים. הבעיה עם הישראלים האלה שלא נלכה את דעתי זה שלפי הישראלים האלה לפי חיים במעיקר לפי השלישי, אז הקב"ה הוא רע. לא. כן, כי הרי יוצאים ממנו, הוא סיבת הרע. מי שסיבת של משהו, אז זה אומר שיש את זה בפנים. אז הקב"ה הוא רע. זה לא אומר חיים להגיד על הפסולו בהחלט שלא. יוצא הוא רע. אה, אוקיי. אתה אומר שיש לנו... אנחנו עולים את הרע שהוא רע. לא, לא, יש לך חושב לסביב. זה יכול להיות להקשבת עליך, נכון? יש לנו פתח אליה, בואו, בהחלט בחשבה תמצא בחקירה, אתה לא מביא כלום בקדוש ברוך הוא, נכון? איך אתה אומר שהוא רע? אתה מדבר על המושגים שלך, זה היה מבין שאתה אומר שהוא טוב? אני לא אומר לא כלום. לא? אבל זה הכי אמיתי, זה הכי נכון והכי אמיתי, אני לא אומר כלום. אני לא כל כך אמרתי בו, אבל נכון, אני חושב שזה דרך אולי כאילו דברים יותר נמוכים בהשגחה. לא יודע, רק איזה מוכב... זה לא יוצא לך משהו חורי עצמו. לא, זה איך אתה רואה. לא, הכל טוב, הכל טוב. לא, יכול להיות שזה גם... לא, זה יכול להיות משהו. כן, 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 זה יכול להיות משהו. זה בדיוק, זה חלק מהתיקון, אנחנו... ואתה לא יכול להגיד עליו משהו. עליו אתה לא יכול להגיד שום דבר על הקדוש ברוך הוא. אתה אומר, אני לא הרבה זמן ואני לא רוצה... עקב לזה, אז עכשיו... הגמרא אומרת, כן, אמר הרב ויתאמר, ויתאמר הפיסדא, אם רואה אדם שיסורים באים עליו, מתחשש המעשה שנאמר, תפסה דרכנו מן הקור ונשוב עד השם. תשפה שלא מצא את לב ביטול תורה, שנאמר, אשרי הגבר אשר תייצרנו ים ותורתך תלמדנו, ואם דנה ולא מצא, ידוע שיסורים של אהבה הם, שנאמר, כי את השם, לא השם יוכיח. אז פה לכל יש פה בגמרא הנחיה איך צריך לפעול. לא התחיל לחשבל חשבונות של מזלות וכל מיני דברים שאמרנו לזה, אלא קודם כל, הרבה, המפרשים אומרים שבגלל שרוב הסיכויים זה כן יש לנו לעבירות, רובנו יש לנו עבירות, אז לכן קודם כל אדם שבאים עליו איסורים צריך לפרשש שמעשיו ולנסות להבין על מה ולמה הגיע לו האיסורים האלה. עכשיו תראו, יש דברים שפעמים אנחנו מדברים עכשיו בכיתה מזל וקל מאוד להגיד את זה, אבל שחס וחלילה אדם שלא יבוא על אף אחד איסורים, אז הרבה יותר קשה לקבל שבאמת אני צריך לתקן את עצמי עכשיו ואני אשם וזה מהקדוש ברוך הוא. הרבה פעמים נטייה היא לומר, קודם כל, כשאדם יש לו פעמים מחלות, לא יודע מה, אומר, עכשיו הוא הולך לרופא והוא אומר, בעזרת השם יהיה בסדר. כאילו, יהיה בסדר, הקדוש ברוך הוא ידאג שיהיה בסדר, אני אומר לרופא וגם הקדוש ברוך הוא ידאג שיהיה בסדר. אז קודם כל צריך להבין לו, הקדוש ברוך הוא רוצה פה לעורר אותך. הוא רוצה, הוא לא רוצה שאתה תרגיש שיהיה בסדר, יהיה בסדר, אני סומך עליו, אני בוטח בהשם, ביטחון בהשם. הוא לא רוצה שתפתח פה שיהיה בסדר, הוא לא ביקש ממך את זה. הגמרא אומרת שהוא ביקש ממך, שקודם כל תכיר שהאיסורים זה ממנו, ודבר שני, נסה לפרשש שמעשיך ולהבין למה ולמה הם הגיעו. עכשיו, קודם כל, דבר חשוב הוא להבין קודם כל שהאיסורים זה מהשם. הרי פעמים אנשים הם לא חוטים שזה נגיד לקדוש ברוך הוא, הוא חושב סתם, הוא היה חולה, כי הוא לא... כי יש אנשים חולים, אז גם הוא עכשיו תורה הגיע להיות חולה. ואז הוא אומר, ומבחינת הקדוש ברוך הוא יהיה בסדר, הוא ידאג לי, כאילו, מישהו אחר הביא את המחלה, והוא עכשיו ידאג שיהיה בסדר. לא, לא, צריך להבין, הוא הביא לך את המחלה הזאת. הגמרא לא הבאתי את ההמשך פה, אבל אומרת, הגמרא אומרת, שלומדים שאיסורים מחפרים על עבירות, משתי דרכים, יש רבי יוחנן ויש יש לקיש. רבי יוחנן אומר, חלב החומר מעבד, ראינו את זה קודם במערד, שאם עבד נעני, שוברים לו שן או שוברים לו עין, יוצא החוצה, אז כאן, ואז זה על, זה על דבר אחד, אדם הזה יוצא החופשי, העבד, כאן וחומר איסורים שבאים על כל גופו של אדם, שהם מוצאים אותו לחופש מכל העבירות שלו, כאילו הכל, ואז הוא נקי מהם. וריש לקיש אמר, מאיפה לומדים שאיסורים מחפרים? יש גזרה שווה מברית, יש ברית במלח נאמר, ונאמר ברית באיסורים. כמו שהמלח ממתק את הבשר, ככה איסורים מתקים את כל עבירותיו של אדם. אז... לפני שאני אגיד את מה שאני רוצה להמשיך, רבנו יונה, בואי, גם כתוב ככה, לפני זה, אני רוצה לשאול תשובה, תסתכלו אולי במקור שלוש, לקראת הסוף, הוא אומר... טוב, לא, סליחה, זה לא פה, לא הבאתי את זה, אבל... הוא אומר ש... וגם חברות הלוות אומר את זה, וגם אבי דבר אומר את זה, שאם אדם הוא לא מכיר בזה שהאיסורים האלה באו מהקדוש ברוך הוא, אלא הוא חושב, הוא הולך בשיעור ליבו, והוא
מנסה לגלות דברים משמיעים, לסדר את זה, אז לא רק שהאיסורים האלה הם לא יחפרו לעבומתם, אלא יוסיפו לו גם מכה למכתות. סתם סבל וגם יוסיפו עוד מכה, כי הוא חצוף. נתינו מכה, תבין שזה הקדוש ברוך הוא, תהיה בוגר. אבל אתה במקום זה מנסה להתחפר בתוך העולם המעשה. עכשיו, יש הפרונים שאומרים לא ככה, כי הבאתי לכם עכשיו את הגמרא של ריש לקיש ורבי יוחנן. אז למשל הרב אוירבך, הוא אומר, הרב אוירבך, זה קצת דרוש, אני לא יודע אם את זה באמת כוונתו שזה באמת... אבל הוא אומר, שמה מחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש? האם לומדים שאיסורים מכפרים מעבד או מבשר? הוא אומר, תראה, רבי יוחנן שמע מעבד, עבד איפה הוא יוצא חופשי? כי הוא מכיר שהדוד הביא לו את המכה. אבל אם הוא ישן ונפל עליו, הוא לא יודע אם נפל עליו עבד מלמעלה בשבת השן, או שאדון הביא לו מחבט בשן, הוא לא יודע מי עשה את הדבר הזה, הוא לא יצא חופשי. אם הוא לא מכיר שהדוד הביא לו את המכה, הוא לא יצא חופשי. ולכן דעת רבי יוחנן, שגם איסורים שבאים על האדם, אם הוא לא מכיר שזה הקדוש ברוך הוא, זה לא עושה שום דבר, זה לא מכפר עליו. אבל ריש לקיש, מאיפה הוא למד? מהמלח על הבשר. בשר אין לו שום ידיעה, שום כלום, המלח עצמו זה אופן אובייקטיבי, מלח על הבשר ומתק אותו. אז גם, איסורים על בן אדם, מתקים אותו, גם אם יודע, לא יודע מי זה, ויגידו, למה הביאו לו, זה מתק אותו. זה, ראיתי את זה רק בספר הדרות, שיש עוד רעיון, יש עוד רעיון שהביאו את זה, אבל במספרים היותר שעוסקים מוסר ובאמונה, כמו רבנו יונה והמבית וחובת הלבות, הם אומרים שאם אדם לא הכיר בזה שזה מהקדוש ברוך הוא, והוא לא מבין שזה מהקדוש ברוך הוא, אז טוב, אז הוא לא, אין לו שום כפרה מהאיסורים האלה. יש גם דרוש, לא, יש גם דרוש שאומרים על הגמרא שאומרת שריגלה דמשיחא, אחד הדברים זה שפני הדור כפני הכלב. למה, מה זה קשור פני הדור כפני הכלב? אז אומרים שהכלב, אם אתה נותן לו מכות, תיתן לו מכות עם מקל, איך הוא מגיעים? הוא הולך לתקוף את המקל, אין לו טיפת שכל להבין שיש אדם מאחורי המקל הזה, הוא נושך את המקל. אז אומרים שככה זה גם, ככה זה גם בדור איגדא דמשיחא, שהרבה פעמים אנחנו חוטפים מכות, ואנחנו ישר הולכים חושבים שזה המקל, שזה הערבים הביאו את המכות. אין, המחבל הזה עכשיו בחדר וצריך לטפל בו, צריך לטפל בחמאס, צריך לטפל בדאעש. לא מבינים שמאחורי המקל יש איזה מישהו שנותן את המקל בראש, זה הקדוש ברוך הוא. אז זה אחד ההבדלים של דור איגדא דמשיחא. אז כמו שאמרנו, קודם כל צריך אדם להבין שהאיסורים האלה מאת הקדוש ברוך הוא באו. דבר שני, הוא צריך עכשיו לנסות, הוא לא הבאתי את רש"י, אבל רש"י אומר, תראו, יש פה בעצם קושיה, יש פה בגמרא אותי קושיה גדולה. יש לכם רעיון מהקושיה, עכשיו זה קופץ, תסתכלו שנייה. מה זה טוב, אם איסורים באים עליו, אני חושב שמעשה, לא מעשה? זה ביטול תורה. נו? זה קלור. איך הוא לא מצא ש... יפה, ביטול תורה זה גם עבירה. איך שהוא פשפש פה, בשלב הזה הוא לא ראה שהוא ביטל תורה. ביטול תורה זה גם, אבל זה גם עבירה, איך הוא לא ראה את זה? אז מה זה עכשיו פתאום רואה עוד הרוב? אחרי שהוא פשפש, הוא גילה שהוא ביטול תורה? יש הרבה תירוצים בגמרות, אבל תירוץ שהוא מאוד מאוד פשוט, והוא מאוד מאוד יסודי, זה שהרבה אחרונים אומרים שכשאדם באים עליו איסורים, הוא צריך לחפש ספציפית באיזה עבוד הוא חטא שמגיע עליו האיסורים. הוא לא צריך לחפש, האם יש לו באופן כללי עבירות. צריך לחפש באיזה עבירה וסיבתה הגיע האיסורים הספציפיים האלה. לנסות להבין, זו עבודה קשה. זה יותר עבודה קשה. לכן, פה בשלב הזה הוא חיפש איסורים ספציפיים, איזה עבירה ספציפית, יש לו הרבה עבירות. אבל הוא רוצה לראות אם ברשימה של העבירות זה קשור לאיסורים האלה שהוא עביר עכשיו. הוא ראה שלא, ואז הוא אומר את הגמרא, תתלה ביטול תורה, כי אומר המבית שביטול תורה, שהתורה היא קולטת כל המצוות, כל העבירות, אתה מתחזק בלימוד תורה, זה מחזר את כל המערכת. אז לכן, אדם קודם כל צריך מה? צריך לעשות להבין באיזה עבירה ספציפית הוא חטא. יש גם דרוש שאומר, הספר בינה לעיתים של רבי עזרא פליגו, ספר של דרשות. אז הוא כותב, יש פסוק בתהילים כתוב, לך השם החסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הקדוש ברוך הוא משלם לאיש כמו המעשים, לכן זה חסד. עכשיו מה שהוא אומר זה לא הפירוש הפשט של הפסוק, כי הפשט זה שזה חסד, שזה שכר, שהקדוש ברוך הוא משלם פה שכר. הוא לא מדבר על ההפך. הוא אומר, החסד של הקדוש ברוך הוא שהוא מביא לך עונש כפי המעשה שלך ספציפי. כלומר, מידה כנגד מידה. ואז אתה יכול להבין שבעצם חטאת, אתה צריך לתקן את מה שאתה צריך לתקן. וזה החצי שעושה הקדוש ברוך הוא, שהוא משלם לך מידה כנגד מידה ולא סתם לזה בלי קשר למה שעשית. דרוש הבינה לעתיד. בכל מקרה, יש עבודה לנסות להבין על מה, שנייה, אני רוצה לגמור, על מה האדם קיבל
קיבל ספציפית את, את היצורים האלה. עכשיו, שמעתי סיפור מהרב פיירמן, שיום אחד היה לו החבר בבית, יום אחד היה לו תקופה, היה לו החבר בבית, היה לו בבית, שהגיע אותו היה אוכל דברים, וניסו לרדוף אחריו, וקודות לא הציבו. אז מישהו אמר לו שיש איזה תמונה שמקובל אחד רב צדיק? אז הוא יש איזה גמרא שאומרת שהעכבר נמצא עכברים, פעים ועבון גזל. ככה גם יש סיפור רבי פנחס בן יאיר שצדק את העכברים וגם קשור שם לגזל. אז הוא אמר, העכבר זה קשור לגזל. אם זה ייסורים שיש לנו שזה העכבר הזה, וניסינו את כל הדברים לא עוזר, כנראה שבור כולם בגלל הגזל. אז בואו נעשה חשבון נפש, מה אנחנו גוזלים? אז הוא אמר, אני יודע שלפעמים אני קצת מאחל לפעמים השיעור, קורא וזה, גוזל קצת את התלמידים ואת המערכת שנותנים לי משכורת, תמורת שיעור שלהם בתמורת קצת איחור. אז אני אתחזק מעכשיו, ואני יותר לא יאכל לשיעורים. ואשתו אמרה, אני לפעמים הולכת לסופר, לפעמים אולי קצת אני לוקחת יותר מדי שקיות בסופר. יותר מה שצריך. אז אני מעכשיו ומעלה מתחייבת, היא אומרת, מקבלת על עצמי, לא לקחת יותר שקיות שלא לצורך מהסופר. מספר הרב נאמן, איך שגמר את המשפט, יושב לשולחן, יוצא העכבר מול העיניים, יוצא מהבית. אז זה העבודה, זה העבודה. כן, לפשט שמעשה ולנסות להבין על מה ולמה הגיעו היצורים. עכשיו, דבר שהוא מאוד חשוב, כשאדם מקבל ייסורים, לנסות להתייחס לזה בצורה בוגרת, לא בצורה קטנונית. כמו ילד, יש ילד בבית ספר, אתה מביא לו עונש, הוא עכשיו עושה לך דווקא. כי עכשיו אתה מביא לו עונש, הוא לא רוצה להבין שהוא לא בסדר, ואתה רוצה לנסות קצת לתקן אותו, לנסות שהוא יש שהמעשים שלו ישתנו. הוא קטנוני כזה, ראש קטנוני. עשית לי ככה, אני עכשיו דווקא עוד יותר גרוע. ותראה שאני יותר מואס בגללך, ואתה גרמת לי את הצער הזה. אז באמת אותו קרוב משפחה שלי, שאז התחלתי השיעור שדיברנו עליו, הוא אמר לי גם, איך שהוא דיבר איתי, בואי ותדע לך, חלק מהחברים שלי, עכשיו אחרי שהתפעלו ולא נענו, החליטו להוריד את הכיפה, ככה הוא אמר לי, החליטו להוריד את הכיפה. ככה הקדוש ברוך הוא עשה לחבר שלנו, ליוני, זכרו לברכה, את הצרה הזאת, ועכשיו החליטו להוריד את הכיפה. אז זו צורה שהיא לא צורה, אני לא עכשיו אשפוט אותה, אבל זה לא מה שהגמרא פה אומרת, אתה צריך להתייחס בצורה בוגרת, להבין שהקדוש ברוך הוא מנסה לשפר אותו, ויש דברים הרבה יותר חשובים מההיסטורים שאתה עובר. להתייחס בצורה בוגרת ולנסות לחפש את הפרשת של מעשיו, ולתקן את הדרכים. כן, הרב פינטו. הקשר לפשפוש במעשים, אני חושב שזה אולי נגיד כמו בן אדם כמו הרב ויירמן, אני יודע שאין לו נגיד אין לו הרבה עבירות, אז הוא יכול לעשות את הדבר הזה בצורה אמיתית, אבל אני אומר לך, נגיד על עצמי, בן אדם, אתה יודע כמה עבירות הוא עושה ובשעה יתחיל לספור אותה ויגמור. איפה יתחיל לספור אותה ואיפה יסיים אותה? זה מביטול תורה. לא, אמיתי, תדע לך, זה רציני מאוד מה שאני אומר לך. לא, נגיד הרב פעם סיפר לי אדם בי שלום שהניח רבי מוסף וניח חולי. אז הוא יכול לדעת, הוא צדיק גדול, אבל אני אומר לך על עצמי. אתה יודע כמה אתה מניח ולא חולי אתה אומר. כמה עבירות, אני בטוח אם אני אניח, אני לא יכול לזה. אני אתם בחדר ואני אומר לך שם חתולים בחדר. תראו, זה בדיוק את העבודה, ובגלל זה גם אמרתי שאתם צריכים לחפש את העבירה הספציפית שאומרה לנסות להבין, כשאומר לכם, לחפש בספרים, בגמרות, איזה עבירות מגיעות לחטאים מסוימים. אבל יש גם הרבה שאומרים שכאילו באופן כללי, אדם צריך, כאילו גם אם אתה לא יודע איזה חטא ספציפי, תעשה פחות איזה כמה דברים לקחת לעצמך. גם אם אתה לא עכשיו יודע משהו ספציפי, זה לא, בטח שזה גם נכון, כאילו, גם נכון שלא תוכלו בכל מקרה רוצה לראות לך על עצם הדרך שלך. אז תנסה לקבע עצמך כמה מהדברים, אתה לא יכול לתכן את כל העולם עכשיו, את כל האישיות שלך. אחר כך עצמך שתיים שלוש קבלות, ואתה מקבל מעכשיו שלא להתנהג בצורה יותר טובה, תחזק בהם, וזה, וככה הגמרא אומרת לאדם שהוא צריך לפעול. עכשיו, נראה גם את הדברים שאומר רבנו יונה, לסיום. רבנו יונה אומר ככה, כאשר תמצאנה את האיש צרות, במקור שש הבאתי את זה,
ישיב לליבו ויאמר, אין זה כי מדרכיו ומעליו אשר עשו אלה לא בחטאיו עוללו לנפשו. קודם כל ייקח לעצמו אחריות, יבין שזה קשור אליו, קשור לדרך חיים שלו, וישוב אל השם ויחמיהו, כמו שנאמר, ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא, הלא על כן, לא היו מקרבים, צרוני הרעות האלה, כן, עשו את זה מפורש בספר הדברים. ואם ישוב האיש מדרכיו, מדרכו הרעה ביום רעה, והוכאב במחוב, ולא שב עד למוכיחו, יגדל עוונו ויכפל עונשו. זה מה שאמרתי מקודם, שאתה לא, גם אתה לא מכיר בזה, וגם אתה לא מתייחס לזה בצורה נכונה, אתה אומר שאדם יחטוף יותר ממה שהיה לפני זה. הוא אומר לך משל, לא תראה, מלך מייסר את מי שחטא, ולא יוסר, כשאין מוסרו, יחבדו לו, הרי הוא מלך, ויכול לעשות מה שהוא רוצה, יש עוד כוח, זה לא שהוא מוגבל.